היי לכולם, אני נועם עשה לב, וזה יורו פריק. החזרות לג'וניור אירוויזיון 2018 כבר התחילו במינסק שבבלרוס. התחרות התקיים ב-25 בנובמבר, והנה עוד 5 שירים לקראת האירוויזיון ג'וניור. מלטה ג'וניור 2018 תיוצג על ידי אלה והשיר מרצ'ן און, ממשיכים לצעוד. אלה זכתה בקדם אירוויזיון ג'וניור במלטה עם הימנון אנטי בולינג R&B. מלטה היא סוג של פאוור-האוס בג'וניור אירוויזיון. הם זכו ואירחו את התחרות פעמיים, אבל השיר הזה מרגיש לי too much מהונדס, ושיר מנצח אמיתי אמור להחליק לך בגרון בלי שאתה תרגיש. It's token time! הטוקן היחיד של מלטה השנה בג'וניור הוא מפתח סול, כי זה ברור שרק מנסים להראות עד כמה הקול של אלה הוא כאילו וואו. Celebrity predictions! אני מאמר שמלטה תסיים בצד השמאלי של הטבלה. אזרבייג'אן ג'וניור 2018 תיוצג על ידי פידן חוסיינובה והשיר I wanna be like you, רוצה להיות כמוך. פידן והשיר שלה נבחרו על ידי ועדה, וזו בלדה אדולט קונטמפרארי שהלבישו על ידה בת 12, בתים באזרית ופזמון באנגלית. אזרבייג'אן חוזרת לתחרות אחרי היעדרות של 4 שנים, ומכיוון שלאירוויזיון של הגדולים הם שולחים שירים רק באנגלית, זאת הזדמנות מצוינת לשמוע את השפה האזרית. איזה כיף. רק חבל שהשיר משעמם. It's talking time! הטוקנים של אזרבייג'אן בג'וניור הם שפת מקור ותרדמת. Celebrity predictions! אני מאמר שאזרבייג'אן יסיימו בצד הימני של הטבלה. פולין ג'וניור 2018 תיוצג על ידי רוקסנה ויגיאל והשיר Anyone I Want To Be, כל מי שאני רוצה להיות. רוקסנה זכתה בעונה הראשונה של The Voice Kids בפולין, והשיר נורא מזכיר לי את נטלין ברוגליה, רק שהוא חצי בפולני. מבחינת הנושא, זה שיר שמאוד מתאים לגיל הנאורים ולרוקסנה שהיא בת 13, מרגישים שהיא מתחברת לשיר, אבל לא יודע, משהו היה לי חסר, זה ליד. It's token time! הטוקנים של פולין בג'וניור השנה הם שפת מקור והרקדן. Celebrity predictions! אני ממש חצוי לגבי השיר הזה, הכל תלוי באיך שהוא יראה על הבמה, או שזה יהיה בוטום 5, או שזה יהיה טופ 5. פורטוגל ג'וניור 2018 תיוצג על ידי ריטה לרניירה והשיר גוסטו דה טודו. הכל אני אוהבת, או בסוגריים, שום דבר אני לא אוהבת. ריטה נבחרה על ידי ועדה עם שיר פיל גוד חמוד שמתאים יותר להיות מוזיקת מעליות, בלי טיפת אנגלית. גוסטו דה טודו, שאנום גוסטו דה נאדה, טרוקו ופיל טרבי בשטאדה שפוקאדה, פסו זומא כיסא יום. פורטוגל רק עכשיו אירחו את האירוויזיון, הם לא רוצים לזכות, הם עד כדי כך לא רוצים לזכות, שהם מכוונים למקום האחרון. It's token time! הטוקנים של פורטוגל הם שפת מקור ואסלה. זאת הפסקת שירותים. Celebrity predictions! כאמור, אני מאמר שפורטוגל הגיעו השנה למקום האחרון, ולדעתי זה שיא חדש, כי הם הגיעו למקום האחרון גם באירוויזיון של הגדולים. ארמניה ג'וניור 2018 תיוצג על ידי לבון, שהשם במה שלו זה פשוט השם שלו מאוית L-E-V-O-N, והשם של השיר זה L-E-V-O-N. אז הבחור זכה בקדם אירוויזיון ג'וניור בארמניה עם שיר פאנק היפ-הופ קצבי שכולו בארמנית, ובאופן כללי הוא שולט בבמה ביד רמה. שומעים את הסוטה, סומנה רק אינטרנרוס, אם זה סומן L-E-V-O-N, יצגנה, אתם גלו, הסטאר-E-V-A, אמרנו שי
אני מת על זה. זה כל כך בלתי צפוי ומשוגע שזה גאוני. ארמניה כבר זכו בג'וניור כמה פעמים, הם יודעים בדיוק מה הם עושים. It's talking time! הטוקנים של ארמניה בג'וניור הם שפת מקור והיפסטר. איזה כיף לתת היפסטר בג'וניור. Celebrity prediction! אני מאמר שארמניה תגיע לטופ 3. אז אלה היו עוד 5 שירים לקראת הג'וניור אירוויזיון 2018, שמתקיים השנה במינסק בבלרוס ב-25 בנובמבר. זה אומר שיש לנו עוד 5 שירים בלבד כדי להשלים את כל ה-20. אם אתם רוצים לדעת מה אני חושב עליהם, אז תעשו לי לייק ותעשו סאבסקרייב, ואנחנו נתראה. ביי! להחליק לך בגרון בלי שאתה תרגיש.